אני רוצה לעבור ברשותכם לנושא השני שהצבעתם עליו היום, שזה מבקר המדינה. יש לנו פה שני אנשים שבאו לדבר, להציג את נושא מבקר המדינה. ערן עציון בתור מבוקר במשרד ממשלתי, ורפי שמכיר את מבקר המדינה מבפנים. מספר דברים שדנו בהם בנושא מבקר המדינה. אחד, זה המינוי של מבקר המדינה, מי מבצע אותו כחלק משומרי הסף. שומרי הסף בכלל, אמרנו שצריך להגדיר בעצם איזה גוף מינוי לשומרי הסף, ואנחנו נדון בזה. הדבר השני, זה הפרדת נציבות ניהול הציבור, אגב חושפי השחיתויות, כן או לא, אני אשמח לשמוע מרף מה הוא אומר, כי מה שנאמר בנושא של חושפי השחיתויות, הרגשנו שיש צורך לחזק את הנושא הזה, ולמטה תראו שיפור החוק והטיפול בחושפי השחיתויות, פיתוח גוף אשר יהיה אחראי לטיפול, אתם יכולים לקרוא את הדברים, בחושפי שחיתויות, הקניית הטבות או איזה מתן תגמול כספי, וכן גם מה שרפי הציע היום זה עונש מעצר על מעסיק, עונש מעצר על מעסיק שפוגע בחושף שחיתויות, אוקיי? אני מעביר את רשות הדיבור לערן עציון, שדבר קצת על החוויות שלו מתחום הבקרה של מבקר המדינה עליו. ערן, תציג את עצמך בשתי מילים. אני הייתי 22 שנה בשירות המדינה, הצטרפתי לשירות החוץ ב-92, עשיתי הרבה מאוד תפקידים, קונסול בסן פרנסיסקו וכולי וכולי, הייתי 8 שנים מועצה לביטחון לאומי, בסופם סגן ראש המועצה לביטחון לאומי. תפקידי האחרון, שאותו סיימתי לפני 3 שנים, ועזבתי את המערכת, היה ראש התכנון המדיני במשרד החוץ, ולפניו סגן ראש המועצה לביטחון לאומי. סך הכל 22 שנה, רובה משרד החוץ, 8 מהם במשרד ראש הממשלה, מועצה לביטחון לאומי. אני רוצה קודם כל להגיד שהדבר שבוער בי כשמדברים על מבקר המדינה הוא לא, אתם יודעים שבעברית המילה דמים יש לה שני מובנים, גם כסף וגם דם. אני התעסקתי פחות עם ענייני הכסף ויותר עם ענייני הדם. בתפקידים שלי התעסקתי בסוגיות של שלום ומלחמה. הדברים האלה שאתם שומעים היום בחדשות על צוק איתן, זה הדברים שעסקתי איתם. אני ראיתי במו עיניי עד כמה המערכת, המילה שחיתות היא בעייתית, צריך לא לוסף פה בהגדרה שלה, אבל אם משתמש במילים של דונלד טראמפ, the system is rigged, שזו מילה מאוד חשובה שאין לה תרגום בעברית, כי זה לא רק מוטה, זה לא רק מכורה, אין לזה בדיוק תרגום טוב. מנסה מסואבת. מתוכנתת למטרה מסוימת. מהודסת, כן, יש לזה כל מיני, אבל אין מילה אחת בעברית שתופסת את זה. הנקודה היא שהמערכת לא עובדת לטובתנו, אלא היא עובדת לטובת בעלי אינטרסים למיניהם, בעיקר הפוליטיקאים, אבל לא רק. ובהקשרים שאנחנו מדברים עליהם, אלה הקשרים של חיי אדם. בסוף, על זה, אנשים הולכים להילחם, ואני שומע היום את המשפחות השכולות, וקשה לי מאוד לישון בלילה. ובהקשר הזה אני אספר מאוד בקצרה את החוויות שלי כמי שבתפקידו כראש החטיבה לתכנון מדיני במשרד החוץ עסק בדיוק בדברים, או ניסה לעסוק בדיוק בדברים שהיום עולים בדוח מבקר המדינה. שבתמצית, אין לי פה מספיק זמן לפתח את זה, אבל בתמצית הנושא הוא כזה: כאשר מאשימים היום בצדק בדוח מבקר המדינה את ראש הממשלה, שר הביטחון והקבינט שלא בחנו ולא שקלו חלופות מדיניות שיכולות היו למנוע את המלחמה או לקצר אותה או לשנות את מהלכה או להביא הישגים יותר טובים. השאלה היא מי הגוף המקצועי שאמור היה להביא לקבינט את החלופת המדיניות. התשובה הטבעית בעיניי ובעיני כל מי שמכיר את זה מבפנים, משרד החוץ. במציאות של מדינת ישראל, משרד החוץ מאז הקמתו לא עסק בנושאים האלה בכלל. למה? כי לא רוצה שהוא יעסוק. לא הפוליטיקאים מצד אחד, ולא מערכת הביטחון מצד שני. להתקבע מצב שבו הגורם המדיני המקצועי שכולנו משלמים את תקציבו, ומכניסים אנשים למסלול של הכשרה מדינית וצוערות מדינית וכו', הוא בכלל לא מודע לכל הסיפור. ומי שקורא את הדוח של צוק איתן זה רק נהיה יותר גרוע. אז אני כשהובאתי על ידי מנכ"ל משרד החוץ בזמנו, אהרון אברמוביץ', לשמש כראש החטיבה לתכנון מדיני משרד החוץ, באתי טרי עם החוויות של דוח גלובר במלחמת לבנון השנייה, שאותם חוויתי בתפקידי כסגן ראש המל"ל. אמרתי, אני רוצה שבמלחמה הבאה
לא יחזור המצב הזה, שאף אחד לא יודע להציג לממשלה אלא יהיה גוף מקצועי, שזה מה שהוא יעשה. והגוף הזה צריך להיות משרד החוץ, ובתוך משרד החוץ צריך להיות חטיבת תכנון מדיני. ועל זה עבדנו במשך 5 שנים קשות מאוד, אני עכשיו אחסוך את כל התיאורים, ובמהלכם קרה המקרה, ובאו נציגי משרד מבקר המדינה, שהשיטה שבה הם עובדים לצערי, שהם מסתובבים במסדרונות של משרדים, ומנסים לצוד רעיונות לביקורת. אין שם שום שיטתיות, יש שם הרבה יותר ציידות כזאת. והם הגיעו גם אליי, וזרקו לי כל מיני רעיונות על דברים שהם חשבו שכדאי לעשות עליהם ביקורת. ואני הכנסתי איתם לשיחה על מה שלי נראה חשוב. וכנראה בין היתר כתוצאה מזה הם החליטו שהם עושים ביקורת על תפקוד החטיבה לתכנון מדיני משרד החוץ. ונכנסנו לתהליך של ביקורת. מה שאני ראיתי בתהליך הזה זה כמה וכמה כשלים שאני חושב שהם אינדיקטיביים ושהם רלוונטיים לדיון יותר רחב. האחד, למי בתוך הגוף המבוקר יש אינטרס שתהיה ביקורת? אף אחד. השני, האם משרד מבקר המדינה הוא משרד שחדור בתחושה של שליחות, ואנשיו הם כאלה שהם מה שנקרא דרג מסתער, סוסים דוהרים שצריך לעצור אותם? התשובה אתם מניחים היא לא זאת שהיינו רוצים שתהיה. שלוש, האם הדרג הפוליטי חושב שיש לו את היכולת לעצור או לעכב או להשפיע לרעה על בדיקות של מבקר המדינה, או שהוא חושב שמבקר המדינה זה גוף חזק מספיק בשביל שלא יהיה כדאי להתעסק איתו? אני חייב מה התשובה. וארבע, מה קורה בסופו של תהליך אחרי שמתפרסם דוח שיש בו ממצאים די קשים? ובחוויה שלי לא קורה כלום. כלומר, אם תלכו היום ותקראו את הדוח שנכתב על החטיבה לתכנון מדיני בראשותי, נדמה לי בשנת 2010, תראו שם, אני לא רוצה להגיד 100%, כי זה לא 100%, אבל הרבה מאוד מהדברים שאתם מוצאים היום בדוח של צוק איתן. כלומר, אילו מדינת ישראל היה גוף ביקורת מדינה חזק, שמסקנותיו, מסקנות דוחותיו מיושמים, ייתכן מאוד, אני אומר את זה קצת בהפרזה, אבל אתם מבינים, שהכניסה לצוק איתן והניהול של צוק איתן היא לא אחרת. וזה כמובן יש משמעות בחיי אדם. והמציאות לצערנו היא שגם הדוח הזה שלי, כמו דוחות אחרים של מבקר המדינה, וגם דוחות של ועדות חקירה ממלכתיות, כמו למשל דוח וינוגרד, לא חקירה ממשלתית כמובן, כל מי דאג שהיא לא תהיה ועדת חקירה במלוא מובן המילה הממלכתית. אז בחוויה שלי המצב לא טוב, ואני מגיע עם זה לפה ואני מסתובב עם זה בכלל בכל הדברים שאני עושה מתוך תחושה שנדרש פה תיקון מאוד עמוק. מה זה התיקון בעיניי? ואני לא מתיימר שיש לי את התשובה, וגם כמו קצת בדיון הקודם, גם אם יש רעיונות טובים, בסוף המבחן הוא הביצוע. וכל עוד אנחנו מתמודדים מול מערכת שכולה מהונדסת ככה, ריגד ככה, למנוע ביצוע, אז יש לנו בעיה. אבל בכל זאת, שני הדברים הגדולים שלדעתי הם החשובים ביותר בקשר של מבקר המדינה, ושהם ניתנים לביצוע, אם כי זה כמובן קשה מאוד, הם כאלה. אחד, ללכת על המודל הסיני. מי שיודע מה זה המודל הסיני של ביקורת המדינה? אני במקרה, בעוונותיי למדתי לימודי סין בתואר הראשון שלי, ובסין הקיסרית, אל תשאלו אותי באיזשהו שלט, כמו שכחתי, הם יצרו מודל מאוד מעניין, שבו היו לא רק 3 רשויות, הרשויות שאנחנו מכירים היום, 3 branches of government, 3 זרועות השלטון, הייתה רשות רביעית. רשות רביעית הייתה ביקורת המדינה. בעיניי זה מודל טוב. כלומר, זה רמת העוצמה שאנחנו כאזרחים רוצים שיהיה לגוף ביקורת המדינה במדינה שלנו. לטעמי בכל מדינה דמוקרטית, אבל נעזוב אותם עכשיו שידאגו לעצמם במדינה שלנו. יהיה רשות מפקחת.
משרד מבקר המדינה, רשות רביעית, על כל מה שמשתמע מזה. מעמד זהה לשלושת הרשויות אחרות, השופטת המדינה. באותה עוצמה. הסיר לא הייתה מושקטת באותה עוצמה? סליחה, אני לא מתיימר, זה גם באמת לא חשוב. הנקודה היא ש... אתה לא יכול להיות שזה לא מושקטת. לא, זה גם מושקטת מאוד, לכן היה צריך את הביקורת. תחום הכל אנלוג, כמו שאתה יודע היטב כאקדמאי ומומחה מתוך מערכות, כל אנלוגיה טובה רק בגבול מסוים. רק לפני שנה שלחו בסין 150,000 ילדי משל. נקודה שנייה שהיא בעיניי גם כן קריטית מאוד, היא ההבחנה בין ביקורת לבין תחקיר. מישהו מכיר את ההבחנות האלה? כן. הביקורת כפי שהיא מוגדרת היום, זה המנדט של משרד מבקר המדינה וזה הצורה שבה הם עובדים, היא נעשית אך ורק ברטרוספקטיבה. ובדרך כלל, בפער זמן משמעותי מהאירוע. למשל, כותב היום עמוס הראל, הכתב הצבאי של הארץ, מסקנות דוח מבקר המדינה צוק איתן, מאוששות במלואן את תחקיר הארץ בנושא המנהרות, שפורסם חודש לאחר תום המערכה. כלומר, עיתון הארץ בכוחו של כתב אחד יודע להגיע לאותם מסקנות כמו מבקר המדינה תוך חודש, רק מבקר המדינה זה לוקח שנתיים. אין לזה שום סיבה אמיתית. אין לזה שום סיבה אמיתית. אז מה שצריך זה שהמנדט של מבקר המדינה יהיה לא להתחיל לחקור אחרי שהאירוע מסתיים, אלא לחקור כל הזמן, בריל טיים, כל דבר. אבל הבעיה שהראש הממשלה ממנה, הוא לא עליו. כל דבר בריל טיים, כל הזמן. ואם זה בנוסף, למשל, יגידו למשל שצהל לא יכול לאפשר תחקירים של אף גוף חוץ מאשר גוף צהלי, אני כופר בזה. ואני אגיד את זה על כל גוף, כולל הסודיים ביותר וכולל הרשות המסים וכולל כולם. זה המובן העמוק של שקיפות. המובן העמוק של שקיפות זה לא רק שאתה שקוף כלפי הציבור, אלא אתה שקוף כלפי גוף מבקר. שיהיה לך כל הזמן גוף מבקר עליך. ונקודה אחרונה, וזה אני מסיים. הנושא של המינוי, זה בעיניי נגזר ממה שאני אומר לגבי רשות רביעית. אבל אני מסכים שצריכה להיות פה תפירה מיוחדת. זה ברור לחלוטין שהתהליך שבו מונה מבקר המדינה הזה הוא שערורייתי והוא מושחת. ואסור שיהיה תהליך מסוג הזה. זה צריך להיות תהליך שקוף כזה, הייתי אומר אפילו שהוא ישודר לציבור בשידור חי באינטרנט. מה הבעיה? בחירת מבקר המדינה. לפי המועמדים, יתכבדו לפני ועדה, יגידו מה שיש להם להגיד, ישמעו, יענו לשאלות. ואם לא בשידור חי, אז לפחות שיהיה פרוטוקול מלא שכל אחד יכול לראות. שאלה, אני יכול לשאול אותך שאלה. כן. אתה מדבר על מבקר המדינה כרשות מבקרת. ואם הוא לא עושה תפקידו נאמנה, מי יבקר אותו? כיום אף אחד לא מבקר אותו. זה השאלה של אריסטו נדמה לי. מי ישפוט את השופטים? מי יבקר אותו? אף אחד לא מבקר אותו. תוכנית אקטואליה יומית שעה... אני לא אומר שזה לא בעיה. אני לא אומר שזה לא בעיה. אבל תנסה לי לדמיין מבנה מרובה כזה של דמוקרטיה. שבו בנוסף, שבו שוב, אנחנו עושים אינטגרציה, העלאה של מוסד מבקר המדינה לרמה של רשות שופטת, מחוקקת ומבצעת. מבקר המדינה כמו נשיא בית המשפט העליון, כמו ראש הממשלה, כמו יושב-ראש הכנסת. ויש ביניהם איזה סוג של, אני רוצה להגיד מאזן אימה, אבל checks and balances, איזונים ובלמים ביניהם. מה המשמעות? כמובן שהרשות המחוקקת, סליחה, רשות המבקרת, כפופה לביקורת שיפוטית. כמובן שהיא כפופה לביקורת פרלמנטרית. יש פה סוג של איזונים ובלמים ביניהם. האם זה מספיק? אולי לא, אני לא יודע. אבל ברור שלהקים עכשיו רשות חמישית, רשות חמישי, שאנחנו, אתה יודע, זה... אני לא מדבר, אני מדבר על מה שקורה היום. מה שקורה היום, שמבקר המדינה הוא כפוף ליושבת ראש בוועדת הביקורת של הכנסת, קארין אלהרר. זה כמובן אבסורד. זה לא שזה אבסורד, הוא גם לא ממלא את הדברים שהיא רוצה. הוא לא עושה שום דבר, הוא בא לכנסת, ומשקר במצח נחושה. חד משמעית, לפני גורמי תקשורת שהיו שם, ואומר, אני מטפל, אני עושה, לפחות הפרשה שהחברים ואני חשפנו, והוא לא עושה כלום. שום דבר, כי מבקר המדינה נכון להיום, איך להגיד לכם את זה? שקרן, מושחת, כל מה שאתם רק רוצים, אחד על אחד זהו. ולא מעניין אותי הגנה שהוא נתן לי, כי את ההגנה שהוא נתן לי זה כדי להראות שהוא עשה משהו. לא מעניין אותי הגנה ולא מעניין אותי שום דבר, מעניין אותי הצדק שיעשה את מה שצריך לעשות. אני אתן לכם דוגמה, כי את כל הדברים שהוא קיבל, מה שנקרא בראיות, ואנחנו קצת מבינים ראיות,
הוא לא סוגר, אם הוא יסגור הוא יודע שאני אלך איתו לבגץ. הוא יודע שיש אנשי תקשורת אחריי, חוץ מאילן הדיין. אם תרצו אחרי זה אני ארחיב למה אילן הדיין לא. אבל יש סדר גודל של כ-50 עיתונאים בכלי תקשורת שונים שראו את הראיות שאני מחזיק, וכולם תומכים וכולם מצדדים וכולם מחכים לחקירה שתיפתח פה. במשך 12, 13, 14 שנה שום דבר לא נעשה. לבקר המדינה, מה הוא עושה כדי לא לסגור? בטיפול, בבדיקה, בבדיקה, בטיפול. אתן לכם דוגמה הכי קטנה כדי שתבינו את הזוהמה שלו. הוא קיבל קלטת של 4.5 דקות שבן אדם מרשות המיסים בשם יואב גיספן, ראש מדור חקירות במחלקת החקירות, שביצע עבירות מין בנחקרת שקשורה לארגון הפשע הברג'ין. היה לה תיק של עשרות מיליונים, בשל הפנן המיני שום דבר לא נעשה לנחקרת הזאת. 14 שנה לבדוק קלטת של 4.5 דקות ששודרה בערוץ 10 בחדשות, שרואים איך הבן אדם הזה קופץ על הנחקרת הזאת ועושה מה שהוא עושה, זה דבר שלא יכול להיות גם במדינה, לא בעולם השלישי, בעולם העשירי. נכון להיום, אנחנו מדברים פה על זה שצריך לבדוק ולבדוק ולבדוק. אתם צריכים להבין דבר פשוט. אנשי חוק בגדול הם אנשים שקבועים בעבודה שלהם. אם הם לא אנשים ישרים, הם ישימו את התיק שמה שנקרא מזיז למערכת, מתחת השולחן, הם יטפלו בדברים מדהימים, קיוסקים, אני מדבר רשות המיסים, במקום לטפל בזה טייקון בשם נוחי דנקלר, שאנחנו הצבענו על השחיתות שלו עוד מ-2004 ו-2005, נחקור איזה קיוסק, נחקור איזה נגריה, וזה הכל. אז מה הפתרון? אמרתי, הפתרון היחידי הוא שיהיה מצב שיש שופט אמין, עליון, שיבוא ויבדוק מה קורה במשרדים, בתוך מבקר המדינה, שנייה, בתוך מבקר המדינה. רגע, תן לי למה. כי אם יש שופט שייתן הגנה לבן אדם, עזוב אני, שייתן הגנה לבן אדם שחשף שחיתויות, וישמרו עליו במקום העבודה שלו, והמעסיק שלו, שפגע בו, כי הרי גם אם נותנים הגנה לבן אדם, אפשר לפגוע בו באלף ואחד דרכים. לייבש אותו במשרד, אתה יכול להסתכל רגע על הנושאים פה שכתובים בנושא של שיפור החוק והטיפול בחושפי השחיתויות. הנה פה. פיתוח גוף אשר יהיה אחראי לטיפול בתמיכה מסיבית בחושפי השחיתויות בתהליכים שהם עוברים ברמה האישית. מי אתה רוצה שיתף? או לזה רשות. מי הגוף שיכול, כלומר, אתה אומר שופט שישב בתוך מבקר עצמך? לא. צריך שיש שופט עליון שיבוא ויגן על אנשים שהוגדרו כחושפי שחיתויות, אבל הוגדרו כחושפי שחיתויות לא אחרי 12 שנה או אחרי 15 שנה, אחרי זמן סביר של חודש. כי במשרד מבקר המדינה, ולא צריך להיות גאון הדור, אפשר תוך חודש לדעת אם מה שאתה מדבר עליו זה שחיתות או לא שחיתות. פה הגדרנו שבועיים. שבועיים, חודש? חודש. אין בעיה, חודש זה גם זמן סביר, אבל בוא נשאל שאלה פשוטה, מה קורה עם אנשים שמבקר המדינה נותן להם הגנה, והמעסיק עושה בהם מה שהוא רוצה, ופה צריך להיות מצב ששופט עליון יבוא וישלח את האנשים האלה, המעסיקים למאסר, ואז אתה תראה איך כל האנשים האלה לא פוגעים בחושפי שחיתויות. ערן, אני רוצה לרגע, תודה רבה לערן עציון. בנושא הרשות הרביעית, זה נושא שהוא העלה, ונראה לי שיש פה היגיון מאוד גדול. יש פה סדרה של דברים, אני אשמח, כאילו שתעברו, וגם הוספנו את הנושא של מה שאמר ערן עכשיו, בכמה נושאים. מבקר המדינה, כאילו מי שלא יודע, יש לו כמה תפקידים שהוא עושה. אחד זה הבקרה של הרשות המוניציפלית והבקרה של הרשות השלטונית. אם מישהו רוצה להוסיף על ההצעות שעלו עד פה, אני אשמח להעביר. מישהו מהפאנל? לדעתי, מעל רמה מסוימת בממסד הממשלתי, אנשים ששולטים על מיליארדים, לדעתי הם צריכים לקבל משכורת גבוהה, והם לא יכולים לצאת יותר לשוק הפרטי. מעל רמה מסוימת הם צריכים להחליט, אנחנו משרתים את הציבור, או שאנחנו הולכים לעשות את ביתנו, לפני שאנחנו מגיעים לרמה הזאת, שבה אנחנו מחליטים על מיליארדים של הציבור. זה נראה לכם אולי הרבה, מישהו שיקבל לא יודע כמו אלוף בצה"ל, 60-70 אלף שקל לחודש, לכל ימי חייו, פנסיה והכל. כשתסתכלו מה זה לעומת, יקבלו, לא יודע, 20, 40, 50 אנשים כאלה, המדינה תוציא מיליארד שקל לשנה, היא תחסוך משהו כמו 20-30 מיליארד שקל לשנה. זה החיסכון, זה הרמה של הדברים שאנחנו מדברים עליהם. עם כל הכבוד לנסיעות של סתיו שפיר לחוץ לארץ, עם כל השחיתות הגדולה שזה, זה לא מזיז למדינה ולא שום דבר. אנחנו מדברים פה על סדרי גודל שהם בכלל שונים לחלוטין.